אני בוכה המון, המון. עד היום הזה אני חולם בלילות חלומות זוועה על השואה. לחשבון שלי בבנק עשו עיכול, ואז נשארתי בלי יכולת לרכוש אפילו לחם. הצגתי אישור שאני ניצול שואה. אמרתי להם שאם אני יכול לקבל כמה מצרכים, אם אפשר, אז אמרו כן. אפילו לא סיפרתי את זה לבת שלי, כדי שהיא לא תצטער, כדי שהיא לא תבכה. לא סיפרתי לה. אני לא יודע כמה זמן אני יושב פה, מתי יסלקו אותי מכאן. לא יודע מתי מחר ינתקו לי את החשמל ואת המים. אני גם מתעורר בלילות עם צרכות. בגלל חלומות הזוועה. יש עוד מעט בחירות, שום מפלגה, שום, לא מדגישים באג'נדה שלהם את העזרה לניצולי שואה. כי זה לא בדיוק פופולרי. מתי קנית בפעם האחרונה מתנה לנכדה שלך? מכונת העירייה עמדה לך תשובה, ובגלל הגובה שלי הנמוך, אז היא רק סרטה אותי. נפלתי לקבר האחים, ואיבדתי את ההכרה, ובלילה האימא שלי באה להיפרד מהגופה שלי, והבכי שלה העיר אותי. זה נראה לך הגיוני שבן אדם כמוך, שגם שירת בצבא, והיה בשואה, ולמד, ועבד, חי ככה? זוהי מלחמת קיום. אני בוכה המון, המון. אני מאוד מבקש מאנשים לתרום לניצולי שואה כדי לשפר את מה שעוד נותר להם בחיים.